מחשבת אנבלה משלבת מאפיינים חדשניים שלא קיימים במשאבות אחרות. בואו נראה איך להשתמש בהם. מצד ימין נמצאים כפתורים ששולטים על עוצמת השאיבה. ישנן 9 עוצמות שאיבה, גם במצב גירוי וגם במצב שאיבה. המשאבה מתחילה את פעולתה במצב שנועד לעודד את רפלקס שחרור החלב. שלב הגירוי אורך 2 דקות. לאחר מכן יש מעבר אוטומטי לשלב השאיבה. עם תחילת שחרור החלב את יכולה לעבור ישר למצב שאיבה על ידי לחיצה על כפתור הטיפול. מצד שמאל נמצאים כפתורים ששולטים על מהירות תנועת הלשון. שימי לב, פעולת הלשון לא מתחילה אוטומטית. יש צורך להפעילה בצורה יזומה. שימוש באנבלה מצריך בהתחלה מספר ניסיונות ללמידה על מנת לדייק את חוויית השאיבה. אנחנו ממליצות להתנסות בשילובים שונים בין עוצמה למהירות הלשון. לרוב אנשים שאיבה יעילה מתחילה בעוצמה 5-6 וגם במהירות הלשון 5 ומעלה. זכרי, השאיבה אמורה להיות נעימה וכמובן נטולת כאב.